אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ירין ושוב מתנצל על רעשי הרקע, גיימינג בסוכה, מה לעשות? והיום, כמו שהבטחתי בסרטון של אתמול, כתבתי בתיאור שיהיה צמחים נגד זומבים, אז אינטרו ומתחילים. אוקיי, מתנצל על רעשי הרקע, כמו שאמרתי. אז כן, כבר לא שחקתי במשחק הזה כמה זמן, אז יאללה. יש ווליום? כן. הבית של יארין גיימינג. אני אולי אקטין טיפה את ה... אוקיי, יאללה, מתחילים. לא. אני אעביר את זה, את המצלמה לפה. לא, לפה. הנה, ככה יותר טוב. אוקיי, יש לי מספיק לדבר הזה, יש לי חמנייה. הדבר היורק הזה, זה שנראה כמו תפוח אדמה. המפוצץ הזה ואת הדודבנים. אוקיי, אני כבר יודע מה לעשות. נשים פה. תהרוג אותו, תהרוג אותו. אני רוצה אותו מת. יופי. טוב. מה? אתה מת. בוא נראה אותו עכשיו. אוי, לא, עוד אחד מגיע. מר תפוח אדמה, תעשה את העבודה שלך. טוב. לא, אני עכשיו פעמיים. למזלי. אני כבר יודע מה לעשות. וברגע שהוא יגיע לפה, הוא ירגיש כמו סתום והתפוצץ. הוא מת. תגלגל אליו. איזה דבר, אתה אמור להתגלגל. מה זה? איזה דבא! איזה סתום, למה אתה אוכל אותו? טוב? לא, זה לא כאילו אמור להתגלגל. הבנתי, אני בעצם צריך לצפות בסרטון. או לא, לא אתה לא. לא אתה, לא כל כך מהר. נראה לך שתצליח לדקור אותו? טוב. מקסיכת דשא. יופי, נגיע לו. אתה מגן. איזה סתום, הוא התפוצץ. טוב, מרת פודי. משם מגיע הצבא. יש את המקסחת דשא, אבל אני צריך משהו יותר חזק. משהו שיפוצץ אותו לחתיכות. הוא מת. יופי. לא, לא, אל תאכל אותו. יש. איזה סתום, הוא התפוצץ.
מה זה את חפירה הזה? זה אמור לעשות משהו? אז עושים את זה פה. איזה דבר הוא אוכל את זה. הרגע. אוי לא, אוי לא, הכל חוץ מגל גדול. או, זה הגל האחרון, זה הגל האחרון כולם. זה הגל האחרון. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. אוי לא. אני רוצה לראות פה פיצוץ. אוקיי, אז הזומבי הבא שבא לכאן יתפוצץ. אוקיי, זה לא היה אמור לקרות. אם תאכל אותו, גם ככה הלך עליך, ידבה. מקסך דשא? תעשי את העבודה שלך. וואו, מה זה? מה זה? זה כאילו, מקפיא אותם? אני בשוק. מה זה? מה קיבל? אוי לא, אוי לא, אני שונא פרסומות. אוקיי, סנופי. יורה אפונים קפואות וגורמת לנזקים ומעטה את היריב. אוקיי, עכשיו שבע. עכשיו הלילה. אוקיי, אוקיי, אני, אוקיי, הבית שלי. אוי לא, לא, לא עוד פרסומות. טוב, אחרי המודעה המעצבנת הזאת. אומייגאד, אומייגאד. יאללה. לאן לא צריך את המגריפה הזאת לעזאזל? טוב, בינתיים נגדל כאן חמניה. טוב, אני רוצה לנסות את הסנופי שקיבלתי. מזלי. אוקיי. 125 לא מספיק. בכלל אין משהו כאן ששווה 125 חמניות, לצערנו הרב. טוב, קדימה. או, אוקיי, אני מנסה את זה. וואו, זה הופך אותם לכחולים. אתם רואים? זה הופך אותם לכחולים. הדבר הזה OP. האומנם, אני לא יודע, זה באמת OP? או שזה רק סתם משהו כלומניק? אולי אתה סתם צמח כלומניק? אתה, תרפל בו, תוודא שהוא לא יפלוש, סבבה? בינתיים, אוקיי, נאבד לו הראש. הוא איבד את הראש. תרתי משמע, הבנתם? איבד את הראש? או איבד את הראש בכלל פתגם או ביטוי? לא יודע. תכתבו בתגובות. כי הזומבי הזה הולך לאבד את הראש. פה הסוף שלו יהיה פיצוץ. פה לעוד שמש. הדבר הזה הוא לא כזה אופי, או שהוא אופי as hell. הנה, אתה תטפל בו, סבבה? תטפל בו שהוא לא יתקרב לבית שלי. אם כן, יש כאן מקסחת דשא. יאללה, אוקיי, תתבלו מרעשי הרקע. תהרוג אותם, תהרוג אותם. נו, יופי, אני רוצה אותו מת, אני רוצה אותו מת. אוקיי, יאללה. בואו ננסה אותם. אופסי. הייתי צריך לנסות אותם ברגע ש...
הזומבי הזה הגיע, אוקיי. נו כבר, נו כבר, מתי תביאו... או, מתי תביאו שמשות? אני לא יודע איך אומרים שמש ברבים לעזאזל. אז, או. קדימה, נו, נו, נו. קדימה, קדימה. יופי, תקפיא אותו. תקפיא אותו. תקפיא אותו. נו כבר, נו כבר. נו. אני כבר על 200. עד 25. עד 50. איזה סתום. אתה יודע גם שהסוף שלו, שלא יהיה פיצוץ. מה? נכון. או, לא, אתה לא. אתה לא תתחמק מזה הפעם. יופי. הדבר הזה יפוצץ אותו. לא כל כך מהר, יא סתום. איזה דבר. או-או. דיברתי מוקדם מדי, אבל מאוד מוקדם. אוקיי. לשלטון המוח, הפגנה, הפגנה, יש פה הפגנות. יש פה הפגנה, אוקיי, או לא. לא, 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 לא. יופי. נגמרו לי שתי מקסחות דשא. עכשיו, מה יהיה עם השלישית? טוב. אני אצטרך כבר את המאה... אני כבר... אני אצטרך... 175. רק... אוקיי. לא, אני אשמור את זה. אני רוצה שתיים מתים. שתיים! דאבל קיל! אוקיי, תזכרו ש... אוקיי. צריך קצת חמניות. וכבום. אני רוצה שהסוף יהיה פיצוץ. אמנם הסתום הזה יאכל את זה, אבל... הוא לא ציפה להפתעה כל כך גדולה. זאת הייתה הפתעה. אוקיי, אז מגיע הבחור צ'יק הזה עם המוט. מסתבר שהוא הולך לדלג ולבזבז לי את מקסחת הדשא השלישית שלי. חשבת שאתה כזה חכם, אה? תיזהר ממקסחת הדשא. דאבל קיל. ראיתם? דאבל קיל. עם יארין גיימינג, אולי תחשבו פעמיים לפני שאתם מתעסקים איתי. אוקיי, יש לי את הדובדבן הפיצוץ הזה. יואו, טריפל קיל. אני אשכרה עשיתי טריפל קיל. אוי לא, אוי לא. עובד בזה כבר עוד מקסחת דשא. אז ככה, אין בעיה. באתי מוכן ומזומן. אוקיי, אז אני הבאתי מקסחת דשא, לא יודע לאן הלכה. קדימה, אם מישהו מגיע לכאן, אין בעיה, כי יש לי תוכנית גיבוי. והגל האחרון הזה הולך להגיע. זה הגל, הגל הענקי. אוקיי, הרגע חיסלתי מישהו כאן.
את הזומבי עם המוט. אני שונא את הזומבי עם המוט. הזומבי עם המוט הוא הזומבי הכי שנוא עליי. קחו בחשבון את זה. וואו. תלמו מרעשי הרקע כאן. אוקיי, קיבלתי צמח פירנה. הם עשו כאן רפרנס למריו, מסתבר. צ'ומפר. אבל אני קיבלתי מודעה מעצבנת. די כבר עם המודעות לעזאזל. טוב, קיבלתי צמח חדש. צ'ומפר. אוקיי, אוקיי. אז זה היה הסרטון להיום. אם נהנתם, תנו בלייק. אל תשכחו להירשם לערוץ וחג סוכות שמח לכולם. ונתראה בסרטון הבא מחר. יאללה, ביי. חוזר. מהלימודים לוקח את הנינטנדו, את הנינטנדו, מדליק את המחשב שבחדר, את המחשב שבחדר, PS5 עם שלט.